איך ניתן לדרוש את נוח לגנאי? התורה אומרת לנו, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. ואמרו חז"ל שאפשר לדרוש את זה לשבח, שאם בדורותיו, בדורות ילודים כאלה, הוא היה צדיק, אז בדורו של אברהם על אחת כמה וכמה. או אפשר לדרוש אותו לגנאי, שדווקא בדור שלו היה נקרא צדיק, אבל בדורו של אברהם הוא לא היה נקרא צדיק. לפני מספר חודשים הייתה המלחמה עם איראן. השמיים נסגרו ולא היו טיסות, לא יוצאות ולא נכנסות, והרבה ישראלים נתקעו בחוץ לארץ. הדרך לחזור הייתה דרך הים. ואנשים שכרו במחירים מופקעים, יאכטות פרטיות, כדי שישית אותם חזרה לארץ. במצב רגיל, אנחנו אומרים שבן אדם שמשלם כל כך הרבה על יאכטה פרטית כדי להגיע לישראל, הוא כנראה עשיר מופלג. אבל במצב כזה, יכול להיות שהוא אדם מן השורה, שסך הכל רוצה לחזור אל חיק המשפחה. חז"ל לא התכוונו לדרוש את נוח לגנאי. הם רק רצו לחקור מאיפה הוא הגיע לגדולה הזאת. האם רק בגלל שהדור היה ירוד, ומתוך הריקבון של הדור היה לו את הכוח להתנגד ולעלות, כמו אותו בן אדם מן השורה שעכשיו ישלם מעבר ליכולותיו כדי לחזור למשפחה? או שהיה לו את הכוח מצד עצמו, גם בדור של אברהם, לגדול ולהתבלט ולהיות צדיק שבדור? לא תמיד אנחנו יכולים לבחור את הסביבה. נבחן תמיד, האם זו סביבה שכדאי ללמוד ממנה, או שעדיף שניכנס לתיבה. וזאת הייתה תשובה אחת לשאלה אחת. ניפגש בשבוע הבא.